ערב טוב לכולם, תודה שהצטרפתם, אנחנו בוובינר מניות מישראל ומארצות הברית יום שני, ה-29 ליולי 2024 וגם השבוע אנחנו רואים את מדדי ארצות הברית פותחים את השבוע בעליות שערים, אני לא יודע איך השבוע הזה יסתיים אבל אין ספק שאנחנו נמצאים בשלב קריטי, שלב שבו למעשה המנויים צריכים לתת את הדחיפה האחרונה לחללית ואז נשאל את השאלה האם זו תהיה הצתה או שאנחנו למעשה נראה כיבוי וכיבוי של המנועים ולמעשה סיבוב פרסה של החללית אנחנו כמובן עוקבים צמוד צמוד אחר המדדים ומחר בערב החל מהשעה 6 אנחנו ניפגש כאן בחדר הלימוד לניתוח מעמיק של מדדי ישראל וארצות הברית ראינו בשבוע שעבר עד כמה זה חשוב להיות עם האצבע על ההעתק את הוובינר הנפתח עם ניתוח של שש מניות, שש מניות מעניינות, ארבע מניות שהגיעו לשלב ארבע של ארבעת השלבים, שזה למעשה השלב החביב עליי, ועוד שתי מניות בקיצון אקסטרים, מצבי TOT. בהמשך אנחנו כמובן לעבור על 2,500 מניות מארצות הברית שאתם מקבלים בכל בוקר בשירות המילואים ולחפש עוד מניות מעניינות. בואו נפתח עם ניתוח של מניות נבחרות. אנחנו פותחים כאמור עם שש מניות, אפשר לראות כבר במבט אחד את שתי המניות שנמצאות בקיצון, אלו המניות שיש להן כרגע את החץ האדום, מצב של TOT, ציון בפאוור של 100, זה בשיא, ויש לנו עוד ארבע מניות ש... נמצאות כרגע פחות או יותר בשלבי ארבע של כל אחת במגמה העולה בואו נתחיל עם הקיצון ואחרי זה נעבור אל הארבע האחרות נתחיל קודם כל עם מניית ASTS שלמעשה מרמת ה-14 דולר מפעילה פה מבעירים כמו שאנחנו רואים ומגיעה עד כמעט עשרים דולר לא מעט, וכשאנחנו גם מן הסתם התנודתיות של המלאות האלה גם זאת וגם UL התנודתיות היא גדולה, ולכן מן הסתם זה גם דורש איזשהו סטופ יותר גדול. כשאנחנו מסתכלים או מתמקדים על ASTS אנחנו רואים שהיא מגיעה כאן למצב של קיצון ביום שישי, היום היא עושה איזשהו מימוש שהוא אמור סטטיסטית uh, uh, מימוש שהוא מתבקש ושוב צריך להדגיש אלו מניות חזקות שמגיעות לנקודה מאוד ספציפית נקודה ייחודית שבה למעשה הקונים נגמרו זאת אומרת כל מי שרצה לקנות וישב על הגדר עבר וקנה וברגע שכולם קנו אנחנו מקבלים את התופעה הזאת של ה-TOT mm -hmm. uh, לא משנה כמה מניה היא חזקה uh, לא בכל המקרים אבל ברוב מוחד של המקרים זה מה שיקרה אחרי הגעה למצב של tot 1 אולי 2, אנחנו מקבלים את פניית הפרסה, ואז אנחנו מסתכלים בתור משקיעים שרוצים אולי להתחבר למניה כזאת חזקה, איכן יכולה להיות תחנה טובה למעשה להצטרפות אל המגמה העולה לא של המניה. אז אם אנחנו מסתכלים אז אפשר לראות שהרמה הטובה ביותר נמצאת כרגע פה. זאת הרמה שנפרצה, יצרה עוד פעם שלב שלוש, זה אחד, זה שתיים, זה שלוש, מכאן היא טסה, נכנסה למצב של TOT. האם היא תחזור עד לכאן? אין לי מושג, אני לא יודע, אבל אם היא תחזור, מן הסתיו זה יהיה קלאסי. להגעת אה, שלב ארבע, זה יהיה שלב ארבע אם היא תגיע לכאן, לבדיקת הפריצה שהייתה, היא למעשה אה, נקודה שהיא בהחלט יכולה להיבחן כנקודה טובה מאוד להצטרפות אל המגמה העולה. אז כשאנחנו מסתכלים כרגע על המפנה שאנחנו רואים פה, אז בהחלט אפשר לציין שכרגע המניה הגיעה לקיצון, זה אולי פחות מעניין אותנו לצורך העניין, יותר מעניין אותנו איפה אפשר להתחבר, ואז אנחנו רואים את האזור של ה-14 דולים. אם אנחנו מסתכלים שימו לב שאני גם לא מסתכל פה על מחזורי המסחר, זה פחות מעניין אותי בשלב הזה, כי זה לא קריטי, יעניין אותי כשהיא תגיע אל האזור הזה, אז אני אבחן גם את מחזורי המסחר. המליאה השנייה שאנחנו מסתכלים עליה, UL, אפשר לראות שגם UL מגיעה כאן למצב של קיצון, היא פעמיים נותנת פה, גם ביום שישי, גם היום זאת יוניליבר, ואפשר לראות שביוניליבר יש לנו כאן כמה רמות, נציין את הרמה הראשונה הקרובה ביותר היא רמת הפער, הרמה הגדולה של פער המחירים, אפשר לראות כאן פער המחירים, מן הסתם שתהווה רמת תמיכה, והרמה היותר חשובה שלה נמצאת כמובן כאן, ואפשר לראות איזה שלב 4 מצוין היה כאן לפני שיוניליבר קפצה כלפי מעלה, עלה לו פה 1, עלה לו פה 2, שלוש, הנה ארבע, נקודה מצוינת, ואז למחרת יוניליבר אה, פורצת כלפי מעלה. כך שאלו שתי הרמות ביוניליבר, הראשונה רמת חמישים ותשעה דולר, השנייה רמת חמישים ושישה דולר וחמישים סן. אם אני מסתכל על המניות האחרות כמניות שיכולות להיות מעניינות, אני רוצה להסתכל כאן קודם כל על PDM. תסתכלו על המניה הזאת, תראו איזה מגמת עלייה יפהפייה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם מה זה פרופורציה. בואו ניקח אתכם אחורנית, נעשה זום אאוט, נלך אל הגרף החודשי, ותסתכלו מה אנחנו רואים בגרף החודשי. כל העלייה שראיתם, זה הדבר הזה. זאת אומרת, יש לנו פה מספר חודשים שהמניה יוצרת מגמה עולה, אבל אתם מבינים שהמניה הזאת נמצאת דווקא קרוב לתחתית שלה, למרות כל העלייה. כשאני מסתכל על גרף חודשי, אני בהחלט מבין שזאת מניה בגרף החודשי שלה, מניה במגמה יורדת. ואפשר כאן לסמן רמה מאוד חשובה שלה, זאת הרמה שכאן, שהיא תהווה למעשה בעתיד, או שכן או שלא, רמת ה-11 דולר וחצי, כרמת קו גבול. ואני מזכיר לכם, קו גבול הוא למעשה אזור שמעליו אתה חיובי, מתחתיו אתה שלילי. ולמעשה נוצר כתוצאה מיצירה של מגמה יורדת או מגמה עולה וחזרה אה, לאותו שלב 4 שבודק את הרמה הזאת. אז אם אנחנו מסתכלים על המבנה שכאן, יש לנו 1, יש לנו פה 2, הנה 3, ואני מזכיר לכם שאני מסתכל על גרף חודשי, זאת אומרת כל בר כאן מהווה חודש מסחר, ותראו איזה יופי של שלב 4 בנגיעה הזאת כאן, באזור של ה-11. וחצי, מכאן היא יורדת למטה ואז היא מתחילה לבנות כאן איזשהו, איזושהי מגמה עולה שעל הגרף החודשי זה עדיין לא נראה כמגמה עולה, איזשהו תיקון ומן הסתם אנחנו מבינים שהמניה יכולה להגיע עד ה-11.5 ואחר כך לעשות את פניית הפרסה שלה כשלב ארבע של המגמה היורדת, לכן חשוב להסתכל אחורנית, לראות את הממדים הגדולים, לראות איפה אנחנו נמצאים במרחב הזה, איפה המניה הזאת נמצאת במרחב כדי להבין. זה עדיין לא אומר שכל הדבר הזה על גרף יומי זאת מגמה עולה. בואו נחזור אל הגרף היומי, ואפשר לראות שהמניה סך הכל מתנהגת אה, בצורה טובה מבחינת, אה, או קלאסית. מבחינת ארבעת השלבים. אפשר לראות כאן את הרמה החשובה שהייתה לה כאן. מתחת לרמה היא הייתה למעשה בהתנגדות, מעל הרמה היא בתמיכה, לאחר מכן היא פורצת שוב פעם ומייצרת עוד פעם מגמה עולה. אפשר לראות את האחד, את השתיים, זה כבר שלוש. היא יוצאת לדרך, היא מייצרת מגמה עולה על גרף יומי, ולאחרונה למעשה ביום שישי היא פורצת עוד הפעם ומייצרת שוב פעם מגמה עולה או שוב פעם את שלב שלוש או מאשרת את המגמה העולה והיום אפשר לראות שאנחנו מקבלים שלב ארבע על הרמה שבה היא נמצאת כרגע שמונה 65. אם אני מסתכל מה קורה מתחת לפני השטח ואני רוצה לראות גם את הקיצרון, אולי היא כבר נכנסה כאן לקיצרון, וגם את מחזורי המסחר, אלה הם למעשה כל הכלים שעומדים לרשותי, מצד אחד מה תזומת הכסף שצריך אה, להציג את ההתנהלות בין הקונים לבין המוחי, וצריך להראות שיש אה, תאימות בין מה תזומת הכסף לגרף המחירים, כך שאנחנו נראה שכש... המניה עולה נכנס כסף, כשהמניה יורדת אולי היא לא יוצא כסף כי אם יוצא אז אולי יש איזשהו סימן לא טוב ואם אנחנו מסתכלים על אינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון אז אפשר לראות שכרגע לא נמצא בקיצון זאת אומרת היא עוד יכולה להמשיך ולעלות סך הכל היא נראית בהחלט נחמד, ובהתחשב שהיא נמצאת בחלק התחתון על הגרף החודשי מן הסתם זאת בהחלט יכולה להיות מניה מאוד מעניינת להמשך הדרך. בואו נמשיך הלאה, uh, נסתכל על uh, ARKO, מניית ARCO, קורפריישן, ניקח את זה אחורנית, וככה המניה נראית, ונסמן כאן, כמו שראינו במניה הקודמת, את הרמה החשובה כאן, זו הרמה הזאת, אפשר לראות את האחד, אפשר לראות את השתיים השבירה יצרה כאן למעשה מגמה יורדת של כל הדבר הזה שלב שלוש ואנחנו רואים שהיא מתקדמת לעבר שלב ארבע של המגמה היורדת זאת אומרת אם אני אשים את זה נגיד על גרף שבועי אז נוכל לראות את זה בצורה הרבה יותר ברורה הנה אחד הנה שתיים השבירה כאן שלוש וכרגע היא מתקרבת אל הרמה הזאת של 6.76 וכתוצאה מזה היא גם בחלק האחרון מייצרת איזושהי מגמה עולה. בואו נסתכל שוב על הגרף היומי, ואפשר לראות את הרמה שכאן. זה אחד, זה שתיים, ניסיון פריצה, ניסיון פריצה, ניסיון פריצה, כל הזמן היא מנסה לפרוץ את האזור של ה-6.45, קשה לה מאוד, אנחנו רואים שהיא מהווה רמת התנגדות, אבל ברגע שהיא תפרוץ, היא מיד תגיע כאן לאותה רמה שראינו. כרמת äh, קו גבול, כרמת שלב 4 של מגמה יורדת מדרגה גבוהה יותר, האזור של 6.76, ואם היא תעבור זה בהחלט יכול להיות סימן מאוד חיובי, כי אז הרמה הבאה של ההתנגדות היא הרמה äh, התחתונה של פער המחירים, זאת אומרת זאת בהחלט מניה מאתגרת ומעניינת שאני חושב äh, שווה לעקוב אחרי ההתנהגות שלה, סך הכל, גם היא מניה שנמצאת בחלק התחתון שלה, ואם ניקח את זה אחורנית, נראה שהחלק העליון שלה לעבור לגרף חודשי, אז אפשר לראות שהחלק העליון באזור שלה 11. מניה נוספת DAP. DAP מעניינת מסיבה פשוטה, מה שאנחנו רואים כאן זה למעשה דשדוש. אפשר לסמן כאן את הרמה התחתונה, 1, 2, בכיוון ההופכי, עוד בטרם היה כיוון הופכי. אפשר לסמן כאן את האזור, את הרמה העליונה, סביב 1,34. אני יודע שזה מניות שאנחנו פחות מתעסקים, מניות שהן פחות מחמישה דולר, אבל המבנה כאן הוא מבנה יפה, ואפשר להשליך אותו גם במניות אחרות, כאשר מניה מייצרת איזשהו טשטוש. אחרי זה היא נוטה, כשהיא פורצת, אה, לעשות איזושהי כברת דרך. ראינו את זה לא בזמן בכמה מניות אה, זהות, ראינו את זה ב iwm הרסל 2000, שפרץ את הרמה שלו, את ה-212, וברגע שהוא פרץ, טווח טשטוש רחב, ראינו אותו רץ אה, חזק מאוד למעלה, ואפשר לראות שהמנייה פורצת כאן את הרמה, ושימו לב, היא כרגע נשענת כאן כשלב ארבע, זאת אומרת, היא כרגע נמצאת בשעת המבחן שלה בנקודה קריטית, האם מכאן היא הולכת לחזור ולעלות למעלה אחרי שהיא פרצה, או שהיא חוזרת לתחומי הדשדוש. לכן, היא בהחלט מעניינת מתוך נקודת הסתכלות, אני פחות אה, מעניין אותי מניות שהן במחירים כאלה. ומה לנו פה עוד אחת? יש לנו את... אה, CTOs, בואו נסתכל עליה, ו-CTOS רואים פה התנהגות אופיינית לארבעת השלבים, כאשר נסמן כאן את הרמה החשובה, זה היה אחד, זה היה שתיים, הנה היא שברה שלוש, היה פה עוד ניסיון לחזור שלא צלח, ואז היא פותחת פה בפער, מגיעה למצב של קיצון TOT, עולה בחזרה, מה היא עושה פה? שלב ארבע של המגמה, היורדת בדיוק כמו שלבי 4 שראינו על הגרף החודשי, אותו דבר בדיוק, ומכאן היא מבשלת משהו, יש פה איזה סוג של התהוות לאפשרות למגמה עולה, לכן הקו הזה מן הסתם זה קו גבול, ואנחנו רואים שהקו הזה נפרץ, וכרגע גם נתמך, זאת אומרת, כמו שאמרתי, מעל אתה חיובי, מתחת אתה שלילי, וכרגע זה בסדר, היא עשתה את מה שהיא צריכה לעשות, אה, כאשר כל החלק האחרון זה בהחלט אנחנו רואים את האחד, את השתיים, את השלוש, וזה ארבע על קו הגבול. עכשיו השאלה היא, האם מקהל המניה תעשה כמו המניה הקודמת, תמשיך את הפריצה שלה, או הכל מתבטל. סך הכל, כשאנחנו מסתכלים על ארבעת השלבים, זה הכל סטטיסטי. בדרך כלל, מניות עובדות לפי ארבעת השלבים, לא כולן, אבל רוב המניות עובדות בצורה הזאת ולא משנה באיזה מימד זמן אני מסתכל גם בתוך יומי, אנחנו נזהה את אותן אותם ארבעה שלבים. אם אני מסתכל מה קורה מתחת לפני השטח, האם יש פה תמיכה בכלל לפריצה שאנחנו רואים, כי זה גם דבר שאנחנו צריכים למדוד אותו, הוא מאוד חשוב, וכשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים שסך הכל מעצמת הכסף בהחלט תואם לגרף המחירים. כרגע מעצמת הכסף נמצא בשיא של ה-60 יום האחרונים שלו, בדיוק כמו שהוא נמצא בשיא של ה-60 יום בגרף עצמו. ו... אינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון, כמו שאנחנו לא רואים, לא נמצא פה בקיצון. האינדיקטור הזה, התפקיד שלו, זה לתת לנו יותר ביטחון, או להפיג איזשהו חשש שמקורו ברגש. נכנסתי פה, סתם דוגמה, הרווחתי 10%, 15%, ואז אני אומר בוא נמכור, כי אני מפחד לאבד את מה שהרווחתי. אם קיצון, אם הפאוור נמצא במצב של קיצון, אני יכול עוד להבין. אבל אם הוא לא נמצא במצב של קיצון, צריך לתת לה, למניה לעשות את שלה, לתת את האפשרויות, ובפרט כמובן להחזיק בסטופ, שיאפשר לי, למעשה לא לי, אלא למערכת, לשחרר אותי במקרה שבאמת המניה עושה איזושהי פניית פרסה ויורד. אז סך הכל, גם CTOS מניה מאניים. בואו נסתכל עכשיו על מערכת המנויים ועל מניות נוספות שאפשר להסתכל דרך הטבלה